גמלאי צה"ל, חברי צוות, הזמן שלכם שווה כסף. שמי גיא, מנהל מחלקת תביעות בחטיבת קולקטיבים במדענס. אני כאן כדי להציג את הדרך המהירה להגשת תביעות אונליין. רק מבוטחי מדענס יכולים להגיש תביעה בדיגיטל מבלי לצאת מהבית. ניתן להגיש תביעה בקלות דרך המחשב או הטלפון הנייד. אז שנתחיל, את טופס הגשת התביעה המקוון תמצאו ממש כאן, בפוסט. כעת, עליכם לבחור מבין 3 האופציות ולאחר הבחירה למלא כמה פרטים בסיסיים אישיים. כעת, תתבקשו להעלות לאתר את החשבוניות, המסמכים הרפואיים ואת הטפסים הנדרשים. בעזרתם נוכל לטפל במהירות בתביעה. בשלב האחרון תידרשו להזין בפרטי הטופס המאובטח את פרטי חשבון הבנק שלכם. וזהו, כל מה שנדרש היא חתימתכם על הטופס והכל עובר אלינו במהירות. מכאן אנחנו כבר ניקח את זה ונתחיל לטפל. בלי דואר, בלי מסמכים פיזיים, בלי צורך להמתין על הקו. מגישים תביעה אונליין בכל שעה שנוכל לכם מכל מקום והכסף בדרך. אנחנו כבר נעדכן אתכם אוטומטית בכל שלב של התביעה, עד לקבלת תשובה סופית בהקדם האפשרי. מהיר, דיגיטלי, נוח, סודי ומאובטח. או בקיצור, מדענס.